אם הוא היה טיפש, הוא לא היה סובל, הוא אומר, מה, אני לא מבין, מי אמר שזה רע, אולי זה טוב בכלל. זאת אומרת שהסבל נוצר בגלל החוכמה, מי שאחראי לסבל זה החוכמה. השיפוטיות שאתה אומר זה טוב וזה רע, עכשיו אם אתה טיפש, אתה לא אומר זה טוב וזה רע, טיפש לא יודע להבדיל בין טוב לרע, מה זה טיפש? בפועל, גם הטיפשים סובלים, זאת אומרת, אם נלך לבית משוגעים, גם המשוגע רע לו, כי גם הוא חושב שהוא חכם. גם הוא יש לו העדפות לפה או לשם. עכשיו, השלמות זה להיות כביכול טיפש, זאת אומרת, בפועל לא טיפש בפרקטיקה, אבל בפנימי אתה צריך להיות טיפש. מה זאת אומרת טיפש? אתה צריך להיות בהשתוות במקום שהוא לפני ההגדרה של הטוב והרע. עכשיו, העניין הוא ששום חכם בעולם, לפחות מהחכמים הרגילים, לא יכול להיות כזה טיפש. זאת אומרת, בן אדם עם כל החוכמה שלו לא יכול לזרוק את השכל שלו. מה האתגר הקשה ביותר לאנשים החכמים ביותר? לא להשתמש בשכל. זאת אומרת, השכל הוא הדבר שאי אפשר להיפטר ממנו. להפסיק את המחשבה. השכל הוא המוגבלות של האדם. השכל לא מוגבלות. למה השכל הוא מוגבלות? כי בעצם, כי השכל מגדיר אותך לכיוון אחד, בעצם אתה גם לא חווה את הכיוון השני. וברגע שאתה בעצם הולך רק לצד אחד, אז אתה בעצם לא מצמצם את עצמך. אתה מצמצם את עצמך, אתה בעצם לא אתה בעצם מגביל את הטוב שלך. אתה מוגבל. כן. אתה מגביל את הטוב שלך. כן. עכשיו, השכל של הבן אדם זה העונש שלו. זאת אומרת, יש הרי בסיפור על אדם הראשון. של הסיפור, מה מסופר בסיפור? שאלוהים אמר לו, תקשיב. הוא היה טיפש. כן, לא, רגע, לא באמת טיפש. זה הולך הפוך. הוא היה אדם טיפש. יש פה קטע, יש פה קטע. הקטע הוא שבבית משוגעים, אז המשוגעים חושבים שהם החכמים ושחכם הוא משוגע. כן. זאת אומרת, מה קרה בסיפור? בסיפור, אלוהים ברא את אדם הראשון בגן עדן. הוא לא ברא אותו באיזשהו מקום, אמר לו, אם תהיה טוב, תקבל גן עדן. הוא כבר ברא אותו בגן עדן. הוא כאילו, למה הוא לא טוב? אתה צריך להתאמץ לעשות משהו כדי לו בגן עדן. הוא כבר ברא אותו בגן עדן. הוא רק הציב לו תנאי אחד. אמר לו, תקשיב, יש לך שני עצים. יש לך את עץ החיים, שזה חיים לנצח, חיים טובים. יש לך את עץ הדעת טוב ורע. מה זה נקרא עץ הדעת טוב ורע? עץ הדעת טוב ורע. מה אמר לו? אל תאכל מעץ הדעת טוב ורע. אל תשתמש בשכל שלך, בדעת, ותגיד זה טוב וזה רע. טוב. עכשיו, מה הוא עשה? הוא אכל מעץ הדעת טוב ורע. הוא אכל, אמר, הלך לאכול. למה? אכל לשאלה אחרת, אבל אכל מעץ הדעת טוב ורע. עכשיו, ברגע שהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, אוטומטית העיפו אותו מגן עדן. זאת אומרת, עכשיו, לאיפה העיפו אותו? העיפו אותו מצד האמת. מה ההפך של גן עדן? גיהנום. עכשיו, אז לאיפה העיפו את האדם הראשון? לגיהנום. עכשיו, בגלל שהוא טיפש, לאיפה הוא חושב שעיפו אותו? לכדור הארץ. זאת אומרת, מצד האמת, פה זה גיהנום. איפה היה לפני זה? בגן עדן. אבל מה זה, איך פתאום נהיה כדור הארץ מגן עדן? לא, הקטע הוא כזה, אדם הראשון שהוציאו אותו מגן עדן, העבירו אותו לגיהנום. כן. ברגע שאמרת זה טוב וזה רע, עברת לגיהנום. לא צריך הרבה מאמץ כדי לעבור מגן עדן לגיהנום. תגיד שזה אחד, טוב לך, תגיד שזה שניים, רע לך. אני רק אחדד, גם אם תגיד שזה טוב וזה רע, וטוב לך, גם אז רע לך. זאת אומרת, גם אם תגיד, אוקיי, אני חושב שיש טוב ורע, ועכשיו אני חושב שטוב לי, גם אז רע לך. למה? כי אתה מפחד שיהיה לך רע. כי אתה נאחז בטוב, כי אתה עדיין אומר, רגע, אם יש טוב ורע, אז זה טוב שלי לא מספיק טוב, כי אולי אני אאבד אותו, כי יש גם רע. אתה עדיין לא חווה שלמות מוחלטת של טוב. עכשיו, אדם הראשון, מצד האמת, כשהוא חטא, העבירו אותו לגיהנום. הוא עבר. לא אין איש אותו, הוא עצמו עבר לגיהנום. הוא העביר את עצמו, ברגע שאמרת זה טוב וזה רע, עברת לגיהנום, לא צריך הרבה מאמץ. עכשיו, מה שקרה, בגלל שהוא טיפש, אז הוא חשב שהוא, הוא לא חשב שהוא עבר לגיהנום, הוא חשב שהוא עבר לכדור הארץ. זאת אומרת, אנשים לא יודעים שהם בגיהנום, הם לא יודעים שהם בגיהנום, היו מנסים לצאת. אבל כדי לדפוק אותם, אז אמרו, יאללה, בוא נעשה להם כאילו זה נראה עולם רגיל. ובין פעם רבי נחמן אמר, הוא אמר, עולם הבא אנחנו מאמינים שיש, אבל גיהנום אנחנו לא מאמינים שיש, כי פה זה גיהנום. הוא אומר, אין עולם הזה, אין דבר כזה עולם הזה. הוא אומר, עבדו עליך. ילד קטן שנולד אומרים לו, אתה יודע, זה העולם הזה, ואחרי שמתים יש גיהנום וגן עדן. הוא אומר, לא נכון, עבדו עליך. אין דבר כזה עולם הזה. יש או גיהנום או גן עדן. וודאי לנו שיש גיהנום, כי פה זה גיהנום, כי כולם רע להם תמיד, כל אחד תמיד רע לו במשהו. אז אם יש גיהנום, אז גם יש גן עדן. אם יש גיהנום, אולי יש רק גיהנום. לא משנה, זה כבר עניין אחר, כי בעיקרון. אתה תדע לך כעיקרון, אתה כעיקרון. כשאתה אומר אם אז, זה אומר שזה לא מוכח. זאת אומרת,
אם היית אומר, יש... גם אם אתה אומר שיש גם רק... לא אמרתי שזה מוכח. שיש גיהנום. שיש רק גיהנום, גם זה לא מוכח. גם זה לא מוכח. אבל אינסטינקטיבית, כשמישהו אומר, תקשיב, אם אז, רגע, מי אמר? אולי לא, אולי אם ולא אז. כן. לא, יש גם את הרק גיהנום. אתה אומר, אם יש גיהנום... יש את הגיהנום, ויש גם כן גיהנום, ויש גם את הלא גיהנום. גם נכון. השאלה היא זה, האם בן אדם יכול להתחבר לעניין של האחדות? אבל השבוע שאלו אותי שאלה, האם בן אדם יכול להגיע ליציבות רגשית? לכאורה, אי אפשר להגיע ליציבות רגשית, כי החיים כל הזמן משתנים. מה אתם אומרים? יש לי דוגמה ליציבות רגשית. לא, אבל מוחלט בלי שינויים. שאף פעם לא תשתנה לך. האם בן אדם יכול להגיע למצב מוחלט, שאף פעם לא ישתנה לו המצב רוח? אתה יכול להגיע למצב מוחלט. איך? שוב פעם, על ידי הבנה של השורש, מאיכן נובעים הרגשות, רצונות, הבחירות. אבל זה נגד ההיגיון, כי בעולם שלנו כל הזמן הדברים משתנים. אני קוראים לזה הבנת מערכת. אבל עוד פעם, יש פה, אתה אומר איך להגיע ליציבות, אבל אני מתקיל את זה, אני אומר, אבל בעולם שלנו הדברים משתנים כל הזמן. זה נגד ההיגיון, כי השינוי הוא קבוע, אבל הוא נובע ממקום שאין פה אף פעם שינוי. עכשיו, אם האדם יבין את המקום שאין בו אף פעם שינוי, הוא עדיין יחווה את המשחק של השינוי, אבל בתודעה שלו יישאר בזיכרון של האחדות, של האין שינוי, ואז המצבי רוח שלו לא ישתנו. לא ישתנו? ישתנו כמשחק, הוא לא יהיה תלוי בזה, הוא לא יזדהה עם זה. אבל כן ישתנו. השתנו או לא השתנו? אבל לא כהזדהות. השתנו, אבל לא כהזדהות. אז הוא לא מסוגל להכיל בתוכו הזדהות? אם הוא כן רוצה להזדהות, שלא יזדהה עם זה? אם הוא רוצה, אז הוא יזדהה, זה כבר בבחירה שלו. והוא לא יכול להזדהות בעיקרון. הוא לא יכול בנפרדות. בנפרדות, לפני שהוא מבין את האחדות, הוא רק בהזדהות. ואחר כך הוא לא יכול להיות כמו לפני. הוא בוחר, איך לי? הוא לא יכול. הוא עדיין צריך לבחור. הוא לא יכול, אז הוא מוגבל. עוד פעם הגבלנו אותו. היא בעצם אומרה שאחרי שבן אדם מרגיש טוב לגמרי, אז הוא לא יכול לא להרגיש טוב לגמרי. הוא כאילו, נכון מה שאמרת? אמרת שאחרי שהוא יבין שהכל טוב, אז הוא כבר לא יכול יותר לסבול. לא יכול להבין רק שהכל טוב. שהכל אחד, אז הוא לא יכול יותר לסבול. אולי הוא יכול... להבין שהחוסר יציבות הוא חלק בלתי נפרד מהיציבות של עצמו. זאת אומרת שכביכול לא, השאלה שלו שהוא פשוט לא יכול לסבול או להכיל את החוסר יציבות שלו, ובעצם החוסר יציבות שלו זה גם חלק מהיציבות. אבל בפועל מה הוא יחווה? הוא יחווה יציבות או לא? אבל זה נוגד את המהות של... יש לי שאלה, הוא ידע ש... אחרי שהוא יגיע לזה, הוא עדיין ידע שהוא קיים. כן, אז עצם זה שהוא יודע שהוא קיים, זה לא מוחלט, כי הוא... עצם זה שאתה אומר את המילה אני, זה אתה בנפרדות. זאת אומרת, הוא תמיד איך בנפרדות. כן, אבל ממקום אחר. מה זה ממקום אחר? הוא איך בנפרדות או לא איך בנפרדות? כן, אבל החוויה תהיה... מה הוא שונה בבן אדם אחר שאומר את המילה אני? בן אדם אומר את המילה אני, זה אומר שהוא חווה נפרדות, נכון? אדם שאמרת אני, בעצם אמרת לא אני, הבדלת בין האני לבין הלא אני. בעצם הוא כבר חווה חוסר יציבות. נכון, אז איך, אז מה, מה זה אומר? שבן אדם יכול לא להגיד אני? כל אחד אומר אני, מה זאת אומרת? היום אני כתבתי דברים לפי הבנה, לפי גם מה שאני אומרת עם כך, לפי חוויות. אוקיי, אז זה מתחיל ברמה של האני, הנפרד, אני השם שלי, אני המשפחה שלי וכל הדברים והחפצים והעיסוק, וזה למי שמתבונן ומעמיק, אוקיי? אוקיי. עכשיו, ככל שאני מתבוננת פנימה, מי אני, אז אני מבינה שבעצם משהו מקיים אותי. אני לא בוחרת את הרגשות שלי, את העשייה שלי, את הרצונות שלי. ואז ישנה הבנה, יחד עם חוויה של... של אני המציאות כולה, אני כל הדברים, כיוון שזה נובע מאותו חומר. עכשיו, כשיש, כשמגיעים לחוויה הזאת, כמו שאמרת קודם, יש, קודם כל יש בלבול, ואחרי כן יש ממש ניתוק מהאגו, מהזדהות. יש פשוט היעלמות של אני האגואיסטי, אני השם שלי וכו' וכו'. ואז בעצם זה מתנפח,
לאני הכל. אז האני הזה הוא כבר אני הכל, לא אני כנפרדת, למרות שאני כן עדיין מבינה שאני מוגדרת גם כנפרדת, גם כיישוב נפרדת. עכשיו, אז כבר אני אחר בעצם.